לוקחת שתי רצועות, מלטפת את זה בצורה כזו. בסדר? ואז זה כמו חילזון. איזה יום. איזה יפה. זה קלה קלות. קלה קלות, ממש. דניאל שלי עושה את זה כבר. ראית איזה צורת היא עושה דניאל? הנה גם את זה היא עושה, ואז זה עושה פרק כזה פתוח. פורצת חלוצים ומגלגלת וזה נפתח מה זה יפה. ולא להתקשר אלינו ביום שישי, גם אנחנו עושות לו, אנחנו עסוקות. אמא, זה מה שאני עושה. באלמינציות, חברים, האלמינציות לבחירה ב10 שקלים בלבד. יש תמונות, יש את הברכה, יש הכל באלמינציות. יכולה להיכנס גם פרוק. גם קערות אם יש לי מי שרוצה. יש פה קערות עם מכסים, מי שרוצה גם מפה. הנה, אני לוקחת שתי רצועות. בנות חייבות לעשות, גם מי שלא עושה... לא, שימי קצת שמן, זה גם נותן ברק. בסוף, לקראת הסוף. שתי קצוות לכיוון השני. 2 לפה, 2 לפה. עוד פעם, 2 לפה, 2 לפה, 2 לפה. בסדר? עד שנוצרת לי החלה החמודה הזאת. כמובן, אם אני רוצה אותה גדולה, עבה, רחבה, זה כבר תלוי ברצועות. בסדר? יש לך לחם ומחר. יש לך לחם למחר. זאת הראשונה לא... אני יוצרת 6 או 9 מה שתרצו. את זה אני מכניסה לתוך הלולאה. את זה אני הופכת למספר 8. אתם רואים את המספר 8? ואת זה מחזירה חזרה. הנה, יש לי את הלחמניה המוכרת לנו. נעשה את זה שוב לאלה שאין להם סרטונים. אתם יודעים כמה שנים לקח לי ללמד אותה לעשות את זה? הנה, 6 או 9, מכניסה את זה פנימה, מספר 8 ואת זה פנימה. הלאה. אל תדעי, עוברים עכשיו. אף פעם לא יוצא לי ככה. תמיד הם גלובום גלוב, תמיד לא גלוב. קצת שמן בידיים. 3 צורות אני עושה לבעלי, לא משתנה. עכשיו אנחנו עולים דרגה. זה מה של 6. זו מאוד קלה, מאוד יפה. זו חלת, תראו כמה היא פשוטה, כמה היא יפה. זה חלת שיבורת. תלמידי לעשות חלות. תלמידי לעשות חלות. שלח במלאכיות. תנו לזה תפיחה, כמובן, לזה תפיחה, ואפשר לעשות את הביצה לפני שזה תופח. הטוב ביותר לעשות תפיחה, לשים את הביצה לפני שזה תופח, כדי לא לגרום, לפנצ'ר את זה. אנחנו שמים ואנחנו מורידים את התפיחה. 6. זה מאוד פשוט. יום שישי לא להתקשר אלינו. תראו כמה זה פשוט. חיצוניות X פנימה. חיצוניות X פנימה. כל הזמן החיצוניות X, X, X. פשוט תראי X. לא משנה, הקלטתי אז. איזה יופי. אני מחר אכין את זה ואני אשלח לכם. רגע, הבנתי נכון, את קודם שמה ביצה. תשלחי לי בוואטסאפ, פרעלית לטלפון שלי. ביצה לפני שזה תופח. ומחר אני אראה את תופח יחד עם הביצה. מה היא אמרה? אני מרגישה ביצה. עכשיו שמה במשרה. לא, אני מסיימת, שמה ביצה ומשאירה אותה. לא, אני מסיימת, שמה ביצה, משאירה קצת ומכניסה. למה? לא, בוא תקשיבי, אצלי. אין שבת פה.
דלת פתוחה, לא, הדלת... בנות, לא לעזוב עד שאתם גורמים את כל האוכל שהכינה בעלת הבית. אל תדאגי. הזהרתי אותם שיאכלו את הכל. יאכלו הכל. זה נקרא שתי בערב. לוקחת את הראשונה, מעבירה אותה בין הרצועות למעלה, למטה, למעלה, למטה. תראו, למעלה, למטה. בסדר? למעלה, למטה. בסדר? אחד למעלה, אחד למטה. בדיוק. עוד פעם תחזרי להתחלה. למעלה, למטה. למעלה, למטה. כל הזמן הראשונה. למעלה, למטה, למעלה, אפשר לעשות את זה גם 6, אפשר לעשות את זה גם 8. קודם כל הראשונה, כל הזמן עוברת בין הרצועות. אבל ואת עושה לכם? כן. אסתר, אבל תגידי, אם את שמה כל כך הרבה כאן, זה לא תופר ונדבק? היא עשתה 8 פה. תגידים אחר כך. מספיק. עכשיו כבר נעשה ביצה וסומסום שלא ייפול ה... שינו את האפרות עכשיו. תשים שם בצד. עד שיתחמים מתנות. כמה קילו? 2 קילו? 2 קילו. בואי, יש 2 קילו. כן, בסדר. מי שאוהבת חלה עגולה, אנחנו נעשה שם חלה עגולה. כמה עשית 4? עכשיו פה זה כמו השיבולת, אבל פה זה יצא צמא, זה לא יצא שיבולת. בסדר? אני לוקחת את החיצוניות X. זה X. כל פעם עם שני החיצוניות. כמו שעשינו עם השישייה. 2. אבל זה, אנחנו עושים איזה חלה עגולה, רק שנייה. זה את מסובבת אותה, נכון? כן. אז יפה, אז ראיתי, כן, ראיתי. היא עכשיו עושה עיגול ושמה את זה, מסובבת את זה לבפנים. לא, זה אני עושה. זה עגולה. זאת חלה עגולה. יש גם אסתר את זה שאת עושה ככה, את עושה כזה ומסובבת אותה ככה. זה נראה קל, אני לא יודעת, לא נראה לי שזה יצליח לי. את עושה את זה כזה? לא, הוא בהתחלה קשה. קשה. אסתר תעשי את שאת עושה גם את זה, ואז מסובבת אותה ככה, כאילו כמו כדור. עשית פעם שעבר כמו כדור. לא, אבל אם נראה אצלך כזה קשה, זה קשה. כי זה מיומנות, זה פעמיים בהתחלה קשה, בהתחלה זה... זה מאתגר. העיקר הכוונה. עכשיו אני עושה... היא עושה עכשיו אשכול ענבים. סיבה. אשכול ענבים, זה מה זה? שמן. יש לך שמן בידיים, אז הוא מרטיב את ה... וזה לא נדבק. שמן. תראי מה היא עושה, קצת כמה שמן, טובלת את היד קצת שלה. שמן. כן, הנה, שמן. וזהו. כן. הנה, יש לך שמן פה. אפשר כי השמן מרטיב את השרש. יופי. עכשיו... 3, 4. אשכול. ענבים. ענבים, אני עושה אותה. שים את זה לחתן. אני עושה אותה. כן, אני עושה אותה, נכון? ולמעלה עלה. אני עושה אותה עגולה. אני אעביר לכם, תגידו לי את הטלפונים, אין בעיה. 2 אז תזכרו, כמו של הסנוקר תעשו. אני משחקת ביליארד, היא עושה לי, מזכירה לי את הנעורים. זאת הפרסומת, הפרסומת שלי. זה הלב שלך. זה אני לא עושה. איפה? לא, אני יודעת את זה. עכשיו תעשי לו רק תעלה. ליאן, הנה מה שבאתי רכזי. הנה, זה ממש מסתדרים בעבודה כל השבוע. כל השבוע ספרו לכם.
גם את זה היא עשתה דניאל. כן. היה להם את היית, אני חושבת, אצל דורית. דורית בן ישי. עשית לבנות, עשית לכיתה, רק לבנות. בגבעה. כן, בגבעה. אז הנה, אז היא גם הביאה לי את זה. ראית את אותה? מה זה התלהבה? מאז היא עושה כל הזמן לחם, דניאל. כן, אז זה תמיד יפה. המורה הביאה את כל התלמידות ועשילה. בטח, בוודאי. אני עושה עכשיו משהו ישן, אני עושה את זה רק בחורף. זה כלכל כל שבוע עושה לך. פעם עשיתי לילד שלי, עשיתי לו בובת שלג. בוא נראה בובת שהם אוהבים. ילדים אוהבים את זה. אז אני עושה ככה. בובת שלג. בובת שלג לילדים. עושים ככה. איפה נועה? בואי תראי בובת שלי. שים להם עיניים. זה לילדים תאתגרו אותם, בשבילם זה יפה. הנה, אני מסתכלת. איזה חמוד. תכף ניקח אותו לפיגארו, נעשה לו עמי, סוף לו לעינים. עמי תינגלו. יש תלחי שלג. איזה חמוד. אנחנו נשמור לך את זה לשבת. איזה חמוד. רגע, עכשיו זה התסרוקת. קחו ככה, בקיצור זה כמו פלסטלינה. זה כמו פלסטלינה. איזה חמוד, נכון? זה בשבילך. עלה, הנה בובה, עשתה לך בובה. הנה איזה בובה. זהו, חמודות. איזה ממש, ממש יפה. אפשר לעשות גם...